שמתי שיפור קטן לאוטו, שמתי לו פה מקדימה כמו מגן כזה, לחצים פה למטה, הנה זה הופך למנורות, שמתי לו את זה בצורה כזאת, החופה השבורה שלי. וואו, שנייה מתפרקת. אז אני רוצה לקנות חופה חדשה. נראה, אולי נקנה חדשה של טאונדר טייגר וזהו. אם תראו, הנה המגן המקורי, והנה מגן שהוספתי מהאוטו האדום הזה. אתם רואים, הוצאתי לו פה את המגן, שמתי לו לאוטו שלי. עכשיו אולי נשים את הכנף הזאת, אבל קטנה. וזהו, זה מה שעשיתי. לקח לי מאתמול בערב לעשות את זה. הנה, שמתי פה עם בורג. זרקתי. טוב, זהו. תירגעו, אני אעשה גם סיפור על הטאונדר טייגר כמו אלון. יאללה, ביי.